אנחנו מדברות בדיוק מתפרסם שאחד היוצרים של ליגת הצדק לא אהב שרצית להכניס שינויים בדמות שלך, ואפילו אמר ככה לפי הפרסום שהיא צריכה להיות יפה ולהגיד את השורות שלה, ולא היית מוכנה לעבור על זה בשתיקה. לא. מה שהיה לי עם ג'וס בגדול, זה שהוא כאילו איים לי על הקריירה ואמר לי שאם אני אעשה משהו, אז הוא ידאג שהקריירה שלי תהיה אומללה. ופשוט טיפלתי בזה בו במקום.